נמצא איתנו יונתן יהב, איש מדע המדינה. אני נוהגת לומר המומחה שלנו לענייני ארצות הברית, אבל עכשיו אנחנו מתרחבים ביבשת, והיום נעסוק בברזיל. הפיכה? מה קורה שם? נראה ככה, והאמת שזה קשור לארצות הברית, לכן זה בהחלט מתאים. כן, אז כמו שראינו, קודם כל אני רוצה להזכיר שהבחירות היו בתחילת נובמבר, כן? ורק עכשיו בינואר, בפעם הראשונה, היה איזשהו דיווח על משהו, על מאורע שכבר אי אפשר היה להסתיר, וכנראה לא במקרה הדיווח הזה פתאום נפתח בכל העולם. זאת אומרת, כל החודשיים האחרונים בעצם מה ששמענו זה שלולה נבחר, לולה הושבע, ופתאום הופ, מסתערים על הקפיטול בברזיל, מה קרה? חשבנו שהכל בסדר שם, הרי חודשיים לא דיווחו מילה על זה. נחזור רגע אחורה, היה סיבוב ראשון, ואז היה סיבוב שני, בולסונרו שהיה קודם הנשיא הודח, לא לעולה, ואז נשמעות קריאות שלא מקבלות את זה, ונשמעות האשמות לגבי אי תואר הבחירות. נכון. אבל אתה אומר בשיחה מוקדמת שכשמנסים לצייץ בענייני ברזיל בטוויטר, נחסמים בעצם, אפילו לרטווט ציוצים של אחרים בעניין, אי אפשר היה, ואם כבר זכית לעשות את זה, זה לא קיבל חשיפה. נכון, ולכן באמת נכנסנו להפעלה מוחלטת, אני לא הצלחתי למצוא כלום, עיתונאים, ברזילאים פשוטים, כולם נעלמו, אי אפשר היה להשיג אותם, כשבהמשך היו אותם סרטונים שבהם הברזילאים המפגינים מצלמים ככה עם יד על הפה, והם אומרים תעזרו לנו, סותמים לנו את הפה, וזה היה נכון, וגם ממש הוצא צו איסור פרסום כזה, זאת אומרת שהוא היה תקף לכל התקשורת בברזיל, זאת אומרת, לא העיתונים, לא הטלוויזיה, לא אף אחד שם לא דיווח במשך חודשיים על הפגנות ענק שהיו שם, שהן הגדולות ביותר בהיסטוריה, לא היו הפגנות כאלה, מיליונים של אנשים. אנחנו מדברים על מדינה דמוקרטית, משטר דמוקרטי לחלוטין, בחירות בהליך דמוקרטי, ואתה מדבר על השתקה שנשמעת לקוחה ממקומות אחרים לגמרי, גם משטרים אחרים, אולי אפילו סרטים. ממש ככה, דיסטופיה מוחלטת. אז אותו צו פרסום הוא גם היה בינלאומי, זאת אומרת, וואו. בית משפט בברזיל הוציא צו לתקשורת הזרה, שאסור לכם לדווח בכלל על מה שקורה אצלנו, והתקשורת כולה צייתה, BBC, כמובן CNN וכל אלה, וגם אצלנו אף אחד לא דיווח, ובנוסף לזה גם הכל נחסם, כמו שאמרתי, ברשתות החברתיות. ממש לפני כמה ימים אילון מאסק פיטר את כל צוות טוויטר שהיה בברזיל, השאיר שם כמה אנשי מכירות, ובאמת היו שם לפחות 8 אנשים שלא ברור מה מקורם, שעסקו באמת בצנזורה של כל דבר בטוויטר, כן? זאת אומרת, מתחת לאף של מאסק, בלי שהוא יודע מזה, צנזרו את כל המידע על הנשיא בברזיל. אתה מזכיר בשיחה שהייתה לנו השבוע שתי פגישות שנראות לי מוזרות. ראש ה-CIA, ארגון הביטחון של ארצות הברית, נפגש כחודש לפני הבחירות עם מי בברזיל? עם אלברטו דה מוראיס. עם אותו שופט, אוקיי? וגם אמרת היועץ לביטחון לאומי האמריקאי? נכון, אחרי הבחירות. איך אתה מסביר את זה? זה באמת נטול הסבר, הרי מה לראש הביון של ארגון הביון המספר אחד של ארצות הברית להגיע לברזיליה מספר שבועות לפני הבחירות ולהיפגש לא עם הנשיא, לא עם המקביל שלו אולי בברזיל, אלא עם אותו שופט שאחראי על ארגון הבחירות והוציא את צווי הפרסום האלה וכרגע עוצר מפגינים וכנס את חברי הקונגרס ומיד אחרי אותו ניצחון מפוקפק של לולה, אז גם היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית הגיע לברזיליה ונפגש שם עם אנשים, שזה גם מוזר מאוד, כי עדיין לולה לא הושבע, לא הקים ממשלה, מה יש ליועץ לביטחון לאומי למהר לברזיליה ולדון שם על ענייני, על עניינים כלשהם? אני מבינה שהיו שם... כן.
יש פה כמה נקודות מצטברות שמראים על מעורבות אמריקאית מובהקת וברורה וגסה בתהליך הבחירות של ארצות הברית. זה לא רק המעורבות של הפרטים האלה. להתייחס לשטח בברזיל, אני מבינה שהיו מהומות, הייתה באמת כמעט ניסיון הפיכה, ואז אנחנו מקבלים ידיעות שכן התחילו לצאת על צבא שמסדיר את העניין ומחזיר את השקט לקדמותו. לנו לקח בערך כמה שעות לחשוב, כמו בדיוק כמו שקרה בקפיטול בוושינגטון, אז לקח לנו כמה שעות ככה לחשוב שאולי זה משהו אותנטי, אבל מהר מאוד התברר שהדמיון למאורת הקפיטול הוא יותר מדי גדול. זאת אומרת, ראו בסרטונים שיצאו שראשי הפורצים בדיוק כמו בקפיטול, הם לא אותו קהל מעמד בינוני שנמצא מאחורה ומפגין, okay. אלא אנשים שנראים גם אחרת לגמרי, והם כולם רעולי פנים, כמו אותם אנשי אנטיפה שעמדו בראש הפריצה לקפיטול. Okay. אז יש את העניין הזה, יש את העניין הזה שאנחנו יודעים שלולה הוזהר מראש עומדת להיות אלימות, אבל לא תגבר שום הבטחה, ואפשר לראות בסרטונים שכמו בקפיטול, יש איזה שניים שלושה שוטרים עם גדר דקיקה כזאת, שעומדים בפני הקהל, וברגע שניתן האות, הם זזים הצידה, המחסום מופל בקלות, וההמון פורץ לתוך המתחם. אז אנחנו מתארים איזשהו אירוע פריצה מפוברק, זה מה שאתה בעצם אומר. זה נראה ככה, זה נראה מאוד ככה, כן, כן. אוקיי, אז בוא נחזור רגע לנקודה האמריקאית. שאתה רוצה להבהיר. למה עוד משהו שמעיד שזה אכן אירוע מפוקפק? מכיוון שבדיוק, בדיוק כמו בקפיטול בוושינגטון, האירוע מיד נוצל לשם קרקדאון, כן? לשם דיכוי ההפגנות בברזיליה. אז אמרנו שאת הסימנים של המעורבות האמריקאית, הנקודה ממש מובהקת, היא שאנחנו יודעים היום במסמכי טוויטר מי עומד מאחורי הצנזורה הזאת, וזה לא אנשי טוויטר, אלא אנשי צבא אמריקאים, אנשי CIA, DGS, NSA וכאלה, ואנחנו יודעים ממסמכי טוויטר שהצבא האמריקאי דיכא בשנים האחרונות מידע שקשור בבחירות לנשיאות בארצות הברית, בבחירות לנשיאות בפיליפינים, ובבחירות לנשיאות בברזיל. זאת אומרת, יש פה מעורבות מובהקת של ארצות הברית, או של כוחות הביטחון של ארצות הברית, בקביעת המנהיגים של אותן מדינות, כן, בסידור בעצם הבחירות והשתקת המידע לגבי מה נעשה בפנים. אם הייתי צריך לסכם את זה, הייתי אומר את זה ככה, זוכרת שאלברט איינשטיין אמר שהוא לא יודע איך ילחמו במלחמת העולם השלישית, אבל במלחמת העולם הרביעית זה יהיה מקלות ואבנים. במקלות, כן. במקלות, כן. אז אני חושב שהיום אנחנו כבר יודעים איך נלחמים במלחמת העולם השלישית, והשיטה היא שקרים, תעמולה, דיסאינפורמציה, ויכול להיות שגם וירוסים. ככה נלחמים היום.